תוצאות ההצבעה: ממשלת חילופים, 60 בעד, 59 נגד, אחד. אין על מה לכתוב יותר סאטירה. מה קרה? הם השביעו עכשיו את הממשלה החדשה, העיפו את ביבי הביתה. אין לי על מה לכתוב יותר בדיחות. רגע, אבל בנט ראש ממשלה עכשיו, הוא בטח ינסה לספח שטחים או משהו, וזה מצחיק, אתה תוכל לצחוק על זה! הוא לא יכול, את לא מבינה? כל הממשלה הזאת נשענת על פשרות ואמון, אף אחד לא ייתן לו לעשות דברים פשיסטיים ועזויים שאפשר לצחוק עליהם. מה? אחי, אז אל תעשה סאטירה, תעשה סתם סרטונים מצחיקים. אני לא יכול! מה? למה? כי אני לא בן 15! שרת החינוך היא דוקטור לחינוך. זה הגיוני. יש שר ערבי עם חגורה שחורה בקרה. זה מגניב רצח. ביבי, בן גביר, סמוטריץ' והחרדים נשארו בחוץ. נה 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 נה. ניצחנו בערך. לא! מיקי זוהר, אמיר אוחנה, הם אינם. זה קוריאה! וגם ביקורתי ושנון. לעזאזל, בנט אפילו נעם נאום ממלכתי וסבבה, שום דבר בזה לא מצחיק. כל מה שהיה לי 6,000 לייקים, סרטונים, לייקים, שיתופים, הכל בזכות החלטות גרועות של ימנים. ועכשיו אני עוזבת אותך. בטח, בדיוק כמו ביבי, כמו בטמן בלי הג'וקר, כמו טום בלי ג'רי. אין ברירה, אני יודע מה אני חייב לעשות. Hey, no me, don't stop. Only help a real cause. Hood legend on some park. לא, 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 לא. מי חשב שיקחו לי 12 שנים כדי להבין שאני צריך ממשלת ימין? שאני צריך שינהיגו אותי אנשים מושחתים ורקובים שאני אוכל לבקר? שבלי ממשלה של ימנים, חרדים ומתנחלים, פשוט אין לי... לא, הכל טוב, עדיין דוחה פה.